אין שום סיבה הגיונית שכל המערך החשוב הזה, שזה הבני בניין של ההשכלה, פתאום יהפכו להיות משהו שהוא שולי. גם מפטרים אותם כל כמה חודשים, גם הם לא מקבלות את כל הזכויות כמו שעובד אוניברסיטה מקבל. לדוגמה, אבא שלי שעובד באוניברסיטה, אני יכולה ללמוד בחינם, הילדים שלהם לא יכולים ללמוד בחינם. עובדי הקבלן מתחלפים מפעם לפעם לפי המכרזים, ואז פשוט הם מאבדות את כל הזכויות שהן הצליחו איכשהו לצבור. מאז חודש ספטמבר עד עכשיו יש הרבה עובדים שלא קיבלו הפרש לפנסיה בקרן השתלמות. אז זה בעיה כל פעם שאנחנו עוברים מקבלן לקבלן, התנאים שלנו מתרטרים בו ושם. אנחנו רוצים שההסתדרות ייקח אחריות. אנחנו גם כן עובדים במגזר ציבורי, באוניברסיטאות, ואנחנו מבקשים מההסתדרות שיעזרו לנו. אם זה תלוי בנפתלי בנט, במשה כחלון, בביבי ובכל קובעי המדיניות, חברות הקבלן ימשיכו להרוויח ויגדילו את הרווחים. זה תלוי במאבק בחברות קבלן ובממשלה שאחראית למדיניות הזאת. אנחנו חושבים שההסתדרות צריכה להשתמש בכוח שלה ולשבות נגד זה ולהיאבק נגד זה. אפשר לחסל את חברות הקבלן ולהשיג את כל העובדים באופן ישיר. כל עובד הוא עובד! אין סוג א', אין סוג ב'! ממשלת ישראל ומשרד החינוך הם שמאפשרים את ההעסקה הפוגענית והקבלנית הזו. אני מגיעה בכל בוקר לעבודה באוניברסיטה בדיוק כמו המרצים, הדוקטורים והפרופסורים. אבל אני עובדת קבלן, כי אני בינתיים והחברות שלי לא מתפרנסות בכבוד. אנחנו לא נהנות מזכויות שוות כמו שאר העובדים באוניברסיטה. האם שאתם אומרים שקשה לכם לנהל כוח אדם, אתם זוכרים שאני בן אדם? המטרה שלנו זה שהעובדות ייקלטו בתוך ועד הסגל המנהלי הטכני, תחת הסכם קיבוצי, מטיב ומשופר וטוב, ולא יהיו יותר עובדות קבלן. זו המטרה שלנו. כולנו מכירים אנשי הייטק, מתכנתים, מהנדסים, מרצים, מורים ועובדים סוציאליים שהם עובדי קבלן, והרשימה עוד ארוכה. התופעה הזו לא פוסחת ולא תפסח על אף אחד מאיתנו. היא לא תופעה שולית שקורית במקצועות מסוימים. היא חלק משיטה, היא חלק ממדיניות, היא חלק מאידיאולוגיה ומתוכנית מוסדרת וברורה, שמטרתה להחליש את העובדים, להחליש את ועדי העובדים וארגוני העובדים ולחזק את בעלי ההון. זה לא ברור, זו מדיניות!